ריצת מרתון. כתבה ריקי זקן. רצתי ריצה למרחקים, סביבי כולם רצים. אחד מנסה להשיג את השני. אף אחד לא מביט לשמאל או לימין. סביבי כולם רצים, רצים למרחקים. רוצים לשבור שיאים, לצאת מנצחים. למדליית זהב שואפים. והתחרות בעיצומה, רצים למרחקים מכל העולם. רצים, מנסים לעקוף אחד את השני. רוצים להגיע למקום ראשון ולא שני. ובמשחק אולימפי, האישי, של כל אחד. הוא תמיד מנצח, הוא מספר אחד. אלוף בין אלופים, רץ בין רצים, למרחקים.